ליגת הבורסה לניירות ערך. יוסי בוקסיס אמר לא פעם ולא פעמיים, הפועל באר שבע לא נבנתה לשני מפעלים, לליגה ולליגה האירופית. עכשיו אין ליוסי בוקסיס במרכאות את התירוץ, אם הוא בנה קבוצה לליגה, אז עכשיו הגיע הזמן שנראה קבוצה טובה גם בליגה, כי עד עכשיו לא ראינו. קריית שמונה פתחה את העונה בצורה נהדרת, הגיעה גבוה מאוד בטבלה. היום יש לה גם היא מבחן, היא צריכה להוכיח לנו שהמשחק מול חיפה זה רק מידע, והיא מסוגלת לחזור למסלול הניצחונות. סלליך. מסירה נהדרת לז'וזואה, נכנס לרחבה ז'וזואה, עדיין ז'וזואה, אם הוא היה נופל לא בטוח שהוא לא מקבל פנדל, אבל בואו נראה עכשיו את הקולאצה, וורן לא מצליח לכבוש, איזו הזדמנות גדולה לאנטוני וורן, משישה מטרים. הנה הניסיון עכשיו של אלטון הקולאצה, הלכת קדימה, מצרף את סלליך, הנה ההגבהה של סלליך, ו-1-0 של אנטוני וורן. רגע, היה איזה משהו. אנחנו לא רואים את ההשתלטות, נחפש זווית טובה יותר. אבל בואו נראה את המשך המהלך, הקולאצה מרים את הראש, נותן לסלליך שבוודאי לא נמצא בנבדל, ורן מגיע מאחור, נראה אולי זווית אחרת. הנה, בואו נראה, מכאן יהיה יותר קל לראות, אולי. עם החזה לחלוטין. השתלטות נקייה עם החזה. ולכן אין כאן נגיעת יד, ובאר שבע עולה ליתרון אחרי נגיחה נהדרת של אנטוני ורן. בואו נראה את הקולציה עכשיו מול אורי דהן, עובר אותו, נכנס לרחבה, מוציא כדור מצוין, זה צריך להיות השני, ופרטקוס עם הצלה גדולה מונע את השער של בריירו. איזו פעולה גדולה של אלטון הקולציה. חכה להצטרפות של הקולאצה, עדיין סולליך, הנה המסירה הכפולה, מנסה ליישר, זה עוד לא נגמר, עדיין הכדור של באר שבע, קלטינס, וסלליך, נכנס לרחבה, עדיין סלליך, מיישר למרכז, 2-0! אנטוני ורן, איזה בישול גדול של סנטיאו סלליך, מטייל ברחבה של קריית שמונה, ואנטוני ורן בועט לפינה הקצרה וקובע 2-0 להפועל באר שבע. איזו טעות של ז'וזואה, איזו טעות, הנה ההזדמנות של לוסיו, ולוסיו לא מצליח לכבוש, זה עוד לא נגמר, ועכשיו הכדור מעל המשקוף. איזו טעות של ז'וזואה, ומקבל כאן לוסיו הזדמנות פז לחזור למשחק, וקובי רפואה אומר אני גם עכשיו עושה מזה שער. מצב מסוכן מאוד. הנה ההקפצה, סיון נגיחה, והנה ה-2-1 של לוסיו. מתפנה מצוין ונוגח פנימה בדקה ה-58. 2-1. קריית שמונה חוזרת למשחק בדקה ה-58. איזה לחץ גדול. איזה לחץ של קריית שמונה, באר שבע לא מצליחה לצאת קדימה. עכשיו רועי קהת, איזו הצלה גדולה של אוהד לויטה. רועי קהת מסובב את הכדור ברגל שמאל, הכדור הולך אל בין החיבורים. 3 דקות. עוד ניסיון של טורס, זה היה כדור אדיר ולא היה רחוק, והפועל באר שבע מנצחת את קריית שמונה 2-1. צוברת ניצחון שני ברציפות. זה היה משחק מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד הפכפך. ושקול מאוד. שקול מאוד.